אנשים שואלים, מה המילה המיוחדת של קופר זעיר? ואז דף איזה סוג, שדוס פרפשינה נצדוקס. זה הלך הגבויים. דוס את הגבויים, ובוסי ודי קופה עליין? מילה די קופה בעשר. הביסו ממצוגים, במני זוגים. שדוס סך צדוקס, אם נאבר כקופת העיר, זה פרנה פסולוי כדרך הטבע. זה פסולוי, ממש משונה דיק. די טייש פרנה סופ. זה הגרעיס השטות, נסך עניים. זה די גם פרה לנו. תדעו, קופות העיר, וזה זה נשת מיש מצומצם מן הגביש השטות, פרפם פשידנה. אבל די הצלוח המס בזאת קופת העיר פרנה בגיפורת את סנדוס. זה נחשב שם.